ערב טוב, בוקר טוב, לילה טוב, ברוכים הבאים לעוד פרק של הופעה מהגיהנום, הר שואו. מה קורה, אורלי פליה? מה שלומך? אחי חוננה. אני מתרגשה. וואו, כמה זמן אנחנו מנסים לעשות פרק ביחד. ניסינו לתאם, נראה לי, זה 5 פעמים שנכשל לנו. אולי 17. כן, כן, האמת שהיית פה בשני פרקים הראשונים של העונה החדשה. נכון. ועכשיו אנחנו כבר ממש בשיאה. נכון. והנה אתה חוזר. סליחה, נקברתי תחת מלא חיתולים. כן, אתה יכול לשתף אותנו? כן, יש לי שתי תינוקות, תינוקת אחת ב2.5 ועוד אחת חדשה, ב3 חודשים. רבותיי, מחיאות כפיים, תודה רבה. תודה. אז אני אבא עייף בגדול, ואיפה שאני מצליח להשחיל ככה... דברים כיפים, עם שמחת חיים. דברים כיפים בלבד. כן, אז אני מגיע. כן. זהו, אז אנחנו פה, מה קורה? בסדר, אחי, קודם כל, לפני שנתחיל את הפרק, חשוב לנו להדגיש, בואו ללייב, פודקאסט, פודקאסט לייב, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, תרבות של סולידריות, זה קורה שמה, בבית רומנו, איפה שהתדר, ביום שני, 21/8, כרטיסים באתר, חברים, יהיה מה זה כיף, איתי, עם קוברי, והאורח גון בן ארי, גון בן ארי. אחד המוכשרים, גון בן ארי. לגמרי. הוא כותב לקפרי וכאלה. כן, וכל החבורה, יוני בלוך. אז תבואו, יהיה סופר מעניין, יהיה כיף, וכל ההכנסות זה לתרומות, זה לסלי מזון, לאנשים נזקקים, אז זה גם מטרה טובה, אז בכלל יהיה מדהים, ואנחנו מחכים לראותכם ב-21/8, בתרבות של סולידריות. לגמרי מה שהוא אמר. פודקאסט לייב. איזה קריזמה, כמה קריזמה, אחי, זה נשפח ממך, אני לא יכול. מה שאתה, די, אתה מביך אותי. תתקרב רגע, קריזמה, כמה קריזמה. יא. קיצר, איזה כיף, איזה כיף. כמה זמן, אני חיכיתי למה זמן לפרק עם קומיקאי, שתדע, זה בגללך. אני שומר אותם אליך, אבל אתה, יש עסוק. אמרתי לך, אל תבנה עליי איפה שאני יכול, אז בשמחה רבה. אבל הנה, סוף סוף זה קורה. איזה איש מוכשר אנחנו הולכים לדבר איתו היום. כן, נועם מונקר. הוא עשה הרבה. כאילו, אני גיליתי אותו, אני מודה קצת בשנתיים האחרונות כזה. אוקיי. אפשר לשמוע את השם, אבל כשאתה הולך אחורה, אתה היית איתו בישראלים? כן, נכון. אני עוד מכיר אותו מימי הרשת, כשעוד הייתי קצת יותר בפרונט, הייתי מעלה סרטונים וחיקויים שלי ועניינים, והוא היה מאוד מאוד חזק אז בפייסבוק עוד ב-2016-2017 כזה. כשהאלגוריתם היה כיפי. אוי, האלגוריתם. היום כולם בפרדס, כולם בפרדס. חדש. יש לך פתח את הפרדס? או, יא. העלית משהו, העלית סטטוס? תקשיב, יש לי כבר 1,200 עוקבים, אחי. לא, באמת? בפרדס הזה. אוי, גאד. זה מצד אחד מביך, מצד שני זה כאילו הרבה ביחס לפלטפורמה, אז אני לא יודע מה. כן, לי יש 89, בדקתי היום. וואי, וואי. בסדר, אנחנו על זה. דיאן שוורץ נהייתה שם חזקה, אני לא יודע מה, אחי, קטע הזוי. מי? דיאן שוורץ היא פליטת האח הגדול. לא מכיר, ברור שאתה מלא בעיות שם בעונה. ופתאום היא הפכה להיות כאילו מצחיקה, מישהו שם מנהל את הסושל, אבל עושה שם עבודה מאוד טובה. וכאילו דיאן שוורץ מדברת, ומן הסתם מבינים מהר מאוד שזאת לא היא, אבל העמוד נהיה ממש חזק, תקשיב, כאילו יש לה איזה 30,000 עוקבים ב3 ימים. בסרץ? נפתח לפני 3 ימים הדבר הזה, כן? כן, כן. טוב, שאתם תשמעו את הפרק הזה כבר יהיה יותר, אבל... נכון, נכון. אבל לא יודע מה להגיד על זה. אתה נכנס ואתה, אוקיי, כאילו כולם נראה לי בתחושה הזאת בכמה ימים הראשונים, מה עושים פה, מה לעלות, אני לא יודע, אני חוזר לטיקטוק. כן, זה מרגיש כמו הסטטוסים של 2008 בפייסבוק, שרק אתה רואה את זה ועוד 3 אנשים. שעוד לא חשבנו על להעלות תמונות בכלל. זה מאוד מביך. ואז הגיע השלב שאתה, במקום תמונה אחת, אתה מעלה 700, זוכר את זה? כן. אתה מעלה את כל הטיול מיוון. אוי, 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 אוי. כמה תמונות מביכות יש בפייסבוק, זה מדהים. יצטרץ. אז איפה היינו? אמרנו אונגר. אונגר, יא. אז אונגר, נכון, יש לו דרך מאוד מאוד מעניינת, כי אונגר בגדול התחיל מהרשת, עוד בימי הפייסבוק הנוצצים והזוהרים, והיום הוא סטנדאפיסט מאוד מאוד מצליח ומוכשר, הוא כוכב עולה ברמות שבאמת אני מכיר אותו ככה לא יום ולא יומיים, והמופע שלו הפך להיות מאוד מאוד מועדק, ראיתי אותו לאחרונה כמה וכמה פעמים, הוא מחמם את כל האמנים באמת יותר חזקים בארץ, הוא קבוע את אסף יצחקי, ובאופן קבוע את יוסי גבני. ארז גם. נכון, והוא עכשיו חימם את קטורזה במופע ענק. וואלה. מול איזה 4,000 איש. וקיצור, הוא המחמם של ישראל. באמת, מחמם מלא, אבל יש לו גם מופע משלו, שרץ מאוד מאוד חזק. מעניין לשאול אותו על זה, עצם זה שהוא מחמם, זה תמיד, אם להיות סטנדאפיסט מרגיש לי הכי נורא ומפחיד בעולם, אז מחמם, זה כאילו, אימאלה. זה פחד אלוהים. אני חושב שהוא צריך לאכול את כל המאחרים של ההתחלה. כן, את כל אלה שמתנסים. ועד שהקהל מתניע ומתחיל לצחוק. כן.
קלאסי, טוב, מעניין, מעניין לדבר איתו על זה. אז כמובן, נזכיר שאנחנו במכללת ג'אסט, מיוזיק הנפלאה, מי שביוטיוב, תעשו סאבסקרייב על הדרך, וגם תצפו בחדר המדהים והירוק הזה שיש פה מסביבנו. באמת אחלה מכללה, ממוקמת בהגנה 2 בתל אביב. יש פה קורסים להפקה מוזיקלית, מתאים לזמרים יוצרים ודי-ג'יי ומפיקים, וכל התוכנית לימודים פה בעצם מתמקדת במוזיקאים ומוזיקאיות שפועלים בדרך עצמאית. יש כאן תוכן מדויק, לימודים פרקטיים וקצרים, מעטפת ידע בשיווק ויזמות, וקורסים כמו לימודי קיובייס, סאונד, הגברת הופעות, באתי להגיד סאונדשק, סאונד, הגברת הופעות, ניהול עסק מוזיקאי, פיתוח קול, עיצוב סאונד, ועוד. וואו, אורי, זכרת את כל זה בעל פה או ש... בטח שזכרתי בעל פה. תעיף את הדף, אחי. תעיף את הדף. הדף הוא, אתה יודע, כאילו... אני אביא לך פרומפטר פעם הבאה עם ההפקה דלת תקציב שלך. שאני לא אגיד מכללה אחרת בטעות. אנחנו פה ב... הוא יושב, קורא לי מהדף. הווארד. איזה חמוד. כן, כבן זונה. אז יאללה, בוא נעבור אליו, הבכת אותי מספיק. בשדר. טוב, אז גבירותיי ורותיי, הסטנדאפיסט, המחמם הראשי של מדינת ישראל, נועם... אונגר! אז בוא נתחיל. A1. נועם אונגר! מה קורה? אייזון! כל טוב? שלום, שלום. מה עצב? אתה מחזיק משהו ביד. לא, אני עושה חיקוי של האום מהטיק טוק שהוא... אוקיי, כן. המנטור הזה שתמיד עושה פרסומות לספרייט. איך הוא עושה את זה? תאמינו בעצמכם! והוא עם הפחית שלהם. תאמינו בעצמכם! תאמינו! תעשו תכנים! תפסיקו להתמסחר, אחי, אתה עם פחית ספרייט ביד. אתם חייבים להאמין. טוב, זהו. יש גם כאלה. חצי פריים, הוא מחזיק ספרייט, אחי. תחזרי לו, תסתיר את זה, זה בולט מדי לאנשים, שלא יסתכלו כל הפרק על הפחית. טוב, אז חבר, טוב שהצלחת להגיע בסוף. כן, הגעתי בסוף, אני מצטער על האיחור. זה בסדר, זה קורה לכולנו, קורה לכולנו. בעיקר לסטנדאפיסטים, אבל אני לא כזה. שאל את ליפל, אחי, אני לא מאחר בחיים. כן, אתה גם צריך לבוא מוקדם, אתה פותח לכולם. נכון, נכון. בדיוק דיברנו על זה, אתה פותח של ישראל. המחמם של ישראל. אני אנסה כבר להיגמל קצת מהתואר הזה. סליחה. מגיע לפודקאסטים וזה, אנחנו רוצים להזמין סטנדאפיסט גדול, שהוא הפותח של כל ה... מנסה כזה למתק את עצמי אחרת, אחי. הנה המחמם של כולם. אז איך זה... כבר, אתה יודע, מצחיק, עושה הופעות בכל העולם, אחי. מדיסון סקוור, איך היה לפתוח? אני, זו הייתה הופעה שלי, ומי פתח לך? אני פתחתי. מנסה להיפטר כבר מהתואר הזה, אחי. אני אתאבד מחר, מצטער. אבל כן, אני פותח ל... למי אתה לא פותח? נשאל הפוך. למי לא פתחתי? בוא נגיד ככה. נראה לי שלכולם. אני כבר מנסה כזה, אתה יודע, למקד את החימומים רק לסטנדאפיסטים, או שאני נהנה, או שזה באמת כאילו, אתה יודע, ביג לחמם אותם. עכשיו חיממת את קטורזה, נכון? חיממתי את ישראל קטורזה אחר פעמיים. מופע מטורף. זה מדהים, כי בדיוק רציתי ללכת לראות אותו. זה הרבה אנשים. כן, זה היה בהופעות של איזה 1,500 אנשים. וואו. בדיוק עניין אותי ללכת לראות אותו, ואז המשרד שלו הציע לי, זה לא שהוא דיבר איתי. אוקיי. והוא מדהים, אחי, בוא נעו. קטור זה אחד המצחיקים. הוא קורע. חד משמעית. זהו, אני אומר את זה כאילו זה מפתיע, אבל... כאילו. לא, אני פשוט צרחתי מצחוק, אחי, שעה וחצי. פשוט נהניתי מכל רגע, כן. זה קטע. וכל האווירה איתו, אתה יודע, כל הזמן... לפני הופעה יש כל הזמן אווירה, כל הזמן מצטלמים איתו כולם, וזה אשתו בכלל, אפשר תמונה. נכון. אשתו, למה? יכולה תמונה איתך? הילדים, אבא, אפשר תמונה? יש לו קטע של אירוחים, הוא כל הזמן מארח בבית שלו, נכון? כל המשפחה שלו באה להופעה. וואו. כן, הופעה, כאילו, נראה לי שבשביל ישראל קטור זה הופעה רגילה? כן. הופעה פתוחה, וזה כל המשפחה באה ואוכלים וחגיגות ומצטלמים. וכן. היה כיף, היה חוויה. אבל מה, ככה זה עובד שמשרד מציע לך לחמם? זה בדרך כלל לא בא מהאומן עצמו? או שזה בא ממנו? זה בא ממנו, זה בא ממנו, אבל יש לו, אתה יודע, יש לו אנשים שעושים את זה כבר בשבילו. זה לא שהם החליטו, כאילו, הוא רצה אותי, אבל... אני אהבתי את הסרטון שהעלית עם ארז מהאוטו, שאתה מחכה אותו. ארז ורדמן. מה זה, איזה סרטון? יש לך איזה סרטון איתו באינסטגרם, בטיק טוק, שאתם באוטו, והוא זה שנוהג. ואני נוהג, ואתה מחמם אותו, והוא נוהג. כן, על זה ש... אז יש סטנדאפיסטים בוחרים מחמם לפי זה שיש להם אוטו. כן. למרות שזה רק ארז ככה, כן? אתה יודע, אחי, ארז בא אליי לפני 5-6 שנים, כאילו, זה מה שאמרתי בסרטון, פשוט חיפשתי מישהו לחמם אותו, כאילו, סטנדאפיסט קבוע לרוץ איתו. ובאתי, אמרתי, אתה רוצה שאני אחמם אותך? וזה, יש לך אוטו?
כן, אבל אתה רוצה אולי לבדוק, אולי אני מצחיק. עזוב אותך, האוטו יגיע לבאר שבע, אשקלון. וואלה, זה חיקוי טוב. מה המצב שלו? אחי, חיקוי טוב של ארץ. ממש, אחי. תשמע, אונגר, אחד החקיינים הגדולים. אחי. עכשיו אתה צריך את הבדיחות הגסות שלו גם. כן, כוס שפיך. כוס שפיך, אמא שלך. בולבול קטן. איי, איי, איי. טוב, אבל אחי, כיף שבאת, אתה פה, בזכות עצמך, בוא נאמר את זה ככה, נועם מונגר, גבירותיי ורבותיי. כפיים! כפיים, כפיים וירטואליים. מונגר המלך, אני יכול להעיד באופן אישי שהבן אדם כוכב עולה, הוא התחיל מהרשת, גם סיפרנו את זה בפתיח, הוא התחיל מהרשתות לפני כמה וכמה שנים, סרטונים של מיליוני צפיות, וככה באמת התפוצץ עוד בימי הפייסבוק של פעם. אלגוריתם. והיום... היום הוא סטנדאפיסט בחסד, באמת, מעבר לחימומים שזה אחלה, אני ראיתי את המופע שלו לא פעם ולא פעמיים, וגם לא חמש פעמים, ואני יכול להגיד שזה מופע מעולה, ורוצו לראות אותו, הוא מאוד מאוד מוכשר ומצחיק, ואחי, כל הכבוד לך. תודה מלך. ומחר אני מחמם את... מחר. תודה רבה להיפל. תהיו על התאריכים, כן, הפרק הזה יוצא בתחילת אוגוסט, אז תדעו שאנחנו בעתיד. ממש. האמת שההיכרות איתך, אתה הייתי צריך להזכיר לך את זה בטלפון, בהופעת קורונה, אחי, בימים ש-40 איש בתוך באזור מסוים היה אסור בתכלית האיסור. כן. בקיבוץ אור הנר עם מתן פרץ. נכון, נכון. שהחשמל נפל כמובן. ואז הגיע איזה איש מבוגר באמצע שאין אל הבמה. אתה זוכר את זה? לא. הגיע איזה איש מבוגר לתקן את זה. אה, אוקיי. עכשיו אני תוך כדי הופעה. אז קצת הסתלבטתי איתו, אני אפילו לא זוכר מה אמר לי, והוא פשוט כעס עליי. בוא'נה, נראה לי זה מופע שאני סגרתי. ואני עושה לו, אחי, אחי, זרום איתי, אני באמצע הופעה, אז אני כאילו מאלתר איתך. אחי, אתה יכול לא לקוס עליי? אחי, קיבוץ ניקים. יואו, אני זוכר את זה, אתה יודע מה אני זוכר אבל? אנשים קשים. שאני ומתן הבאנו איתנו מופע, כי אני ומתן כזה פחדנו שאין לנו מספיק זמן לנוער. זה פחד של כל סטנדאפיסט, שאין לנו מספיק דקות לנוער. לפחות שלי וגם של מתן באותה תקופה. והבאנו איתנו מופע חימום, אתה יודע, שיהיה גיבוי קצת לזמנים. גם ככה מביאים מופע חימום, אבל ש... ואמרנו לו, אחי, כפרה עליך, תעשה 10 דקות וזה. הוא כזה, בטח, מה, יש לי אפילו 20 דקות לנוער. בטח, מה, איזה שאלה. אחרי 3 דקות, חבר'ה, תודה רבה לכם. אני אומר, הוא עושה את זה עכשיו, אני לא מאמין. איזה מטומטם. אבל בסוף עשינו ממש כאילו, אני זוכר, אני ומתן נהננו שם, אני זוכר את ההופעה הזאת. כן, כן, היה בזה משהו מיוחד. כן. כי כאילו היה קורונה ולא היה חיים. זה היה לדשא, זה 20 ילדים. כן, בדיוק. פתאום יש הופעה. כן. עם ליפל עשיתי כמה בזום, בקורונה. כמה? 1, 2, 3. זום ליפל. 50. אחד המוזרים, אחי. לשבת בבית ולהופיע לריבועים. אבל מה שהיה כיף בהופעות בזום, שהן היו כאלה לא מחייבות. מספיק שמישהו אחד צוחק, וזה היה ליפל גם. איזה קהל טוב הייתי בפעמים. ואתה כזה, בוא נה, אני מפציץ! אבל אתה לא שומע אותם צוחקים. בטח שומע. אני טיפלתי את הכל מרחוק. אני הייתי גם המנחה הקומי וגם זה שמנהל את ה... אצל ליפל תמיד כולם היו פתוחים. אני זוכר איזו הופעה אחת כזה ש... אתה יודע, שאני מופיע ושקט ושקט. זה לא הדרכך. ושקט ושקט ושקט. ואז אמרתי כאילו לבן אדם שרגן את ההופעה, אמרתי לו, אחי, אתה יכול להוציא אותה מהשטק? הוא אומר לי, אם לא על השטק, אתה פשוט לא מצטיק אותה. איזה פסח. פשוט הייתה הופעה נוראית. אוי, ביי, ביי. וואו, אחי. בהחלט תקופה הזויה. כן, הקורונה. לא, מה, הונגר הפך להיות כוכב הייטקס, לגמרי. הוא הופיע לאינטל ולעוד חברות מאוד גדולות. אינטל שמינטל. כן, כל מיני חברות סטארט-אפ. אתה מכיר את הפודקאסט Tuesday with Stories? איך? Tuesday with Stories? לא. מרק נורמן וג'ו ליסט. זה קומיקאי מניו יורק? לא. זה ממש אני מכיר את הקומיקאי, אני לא מכיר את ה... אתה מכיר אותם? בטח, אני חלש ב... בדיוק, הם לצטי, לא? פשוט הם מספרים על כל מיני חוויות של סטנדאפ שהם עוברים גם, אתה יודע, ברמות הכי גדולות, וגם זה משהו מפגר כזה, וזה... זה ממש מרגיע לראות את הסטנדאפיסטים הגדולים מארצות הברית מספרים סיפורים על הופעות קשות, אומר, גם הם כאילו... יש להם, אחי... פתאום לואי סי-קיי, הופעתי במתנס בלוט, קודם כל איך הגעת ללוט, תלוי סי-קיי. אבל כן, זה... גם זה בקיצוני גם, כי אתה מכיר את האמריקאים, באים לפאב, הם שותים, הם עד הסוף יענו, וצועקים, וזה, ואני מזמין את כל הבר, איזה מיליונר כזה שנמצא בקהל, ומזמין את כולם סיבוב עליו. באמצע המופע שלך. ממש. קיצר, ממש ממליץ. יאללה, אני אשמע את זה, אני אאזין. אז מה קורה איתך בימים אלה? מה, על מה אתה עובד? מה אתה עושה? מה קורה איתי בימים אלה? אני גם, יש לי את ה... קודם כל, זה חודש מלא ב... היה חודש מלא בהופעות סגורות.
חלטורות, כמו שאומרים בעגה המקצועית. איך? איך הגיע אליך? כן, ליפל עכשיו עובד במשרד שמייצר אותי. ליפל, העבודה שלו, מי שלא יודע, זה לקום בבוקר ולמכור אותי. בין השאר. במילים הלך פה זה סינרגיה. כן. הרבה כנסות מתגייסים, הרבה חברות. זה חודש בסטנדאפ שהוא חזק, חודש יוני. אז גם היה לי הרבה כאלה, וגם אני עובד על הופעה המלאה שלי, יש לי בטו באב שתי הופעות שאני מתרגש לקראתם, גם בחיפה, גם בתל אביב. הפרק כנראה יצא ביום של ההופעה, לפי מה שאתם אומרים. שלישי לאוגוסט. אז אחרי. אז אתמול היו שתי הופעות שמאוד התרגשתי מהן. זה יום רביעי יוצא? זה יוצא אחת בחיפה בשלישי ובתל אביב ברביעי. אז בטוח. ערב טו באב, טו באב. כן. אז אני עובד גם על ה... וגם נכנסתי עכשיו לאיזה פרויקט כתיבה, עם עוד חבר, עם שי וידר. אתה רוצה להגיד למי? כן, כן, אנחנו... לתמיר. כן, כותבים עם תמיר בר עכשיו. כן. מה, את הסרטון האחרון שיצא גם? הפולי... לא, לא, אנחנו... כותבים איתו מופע סטנדאפ. הוא סופר מוכשר וסופר מבריק. עכשיו יש סטנדאפ גם. כן, ואנחנו מאוד נהנים. הוא מדהים, אחי. מריך פה גם. הוא מדהים. ממש נהנים לכתוב איתו, כי הוא... קודם כל מאוד מוכשר ומצחיק, ואנחנו נהנים מהכתיבה, כי אנחנו כותבים שם על נושאים מאוד מעניינים, ודברים מעניינים וכיפים. איזה מגניב. איזה כיף. כן. מה, אתה אחד הכותבים המעולים, אחי. למי עוד כתבת? כתבתי הרבה עם יוסי גבני, ועם מני עוזרי, ועם מור חן, ועם דניאל חן, ועם אסף יצחק יצא לי גם לכתוב. כשאתה כותב, אתה כותב בדיחות בשביל המופע שלהם בדרך כלל, או מה זה אמור להיות? בדרך כלל מה שקורה זה שאתה נפגש עם הסטנדאפיסט, הוא בא עם התובנות שלו, עם ההבחנות שלו, עם הסיפורים שלו, והם משחקים פינג פונג, עד שיוצאים דברים, אתה מביא את הראש שלך, הוא מביא את הראש שלו. לפעמים גם לא יוצא כלום, יש פגישות שלא יוצא כלום, יש פגישות שיוצא מלא. וככה זה עובד פחות או יותר בכתיבה. אוקיי, תספר לי טיפה רגע על תהליך כתיבה, איך זה קורה? זאת אומרת, איך הפינג פונג הזה בעצם מתקיים? שוב, נגיד, הסטנדאפיסט בא עם איזה נושא, עם איזה משהו שמעניין אותו, משהו שמצחיק אותו, שהוא לא מצליח להביא שם את הבום, או שיש לו שם הפאנץ' והוא מחפש להרחיב את הנושא, וכשמגיע עוד סטנדאפיסט, עוד כותב, עוד מישהו שמבין קומדיה, אז מתחיל איזה סיור מוחות שמביא עוד בדיחות ועוד כיוונים, ומצליחים לקחת את הנושא הזה ולפתוח אותו לעוד כיוונים מצחיקים ולעוד פאנצ'ים. אוקיי. זה קשה מאוד לכתוב סטנדאפ לבד, קשה, אני מנסה לכתוב לבד, לפעמים זה הכי קשה בעולם. אם אני סתם מדבר בוואטסאפ עם מישהו שאפילו לא סטנדאפיסט, רק כדי לדבר עם מישהו, שמספיק שהוא ייתן לי אפילו איזה... את ההתחלה, את הזיק הזה. כן, איזה כיוון קטן, לא מצחיק אפילו. ופתאום נפתח לך. ופתאום זה פותח לך משהו, לשבת לבד, לכתוב זה... ממש. לי זה קשה. זה לא לרוב ככה, שאתה כאילו עולה לך איזה רעיון, אתה כותב אותו, ואז אתה שולח אותו לחברים ובודק. לא כולם ככה, אני לא יודע. לא יודע אם כולם ככה. כי בסוף סטנדאפיסטים זה עולם כזה שלבד, אני עושה מופע לבד בדרך כלל. לא? כן, אבל בכתיבה... אני כותב את החומרים שלי, כמו סינגר סונגרייטרס כאלה. כן, אבל בכתיבה, אם יש לך איזה מישהו שאתה נהנה לשלוח לו את הבדיחות שלך, את הקטעים שלך, להתייעץ איתו, מישהו שאתה יודע שאולי הוא יכול להביא משהו, אז לכל סטנדאפיסט נראה לי יש את ה... עם מי הקסם הזה קורה לך? עם צח, אני יודע, עם צח רוקח. לי זה קורה הרבה עם צח רוקח, כן. פרק 54. עם שי וידר יש לי את זה הרבה. יצחקי עזר לי המון, דניאל חן, אני כאילו כל מי שקרוב אליי, אז לפעמים גם באים אליך בלי שביקשת, אתה יודע, בוא נבא, הקטע הזה שאתה אומר שם, תגיד ככה, זה כזה יואו, נכון. ואיך אתה יודע איך להפיל את הפאנץ', איך להגיש את זה נכון? זה כבר, אתה יודע. אתה מנסה את זה בפתוחות? זה כבר גם כישרון וגם ניסיון של שנים, שאתה מבין כבר מה, איך להפיל את הדברים, איזה מנגינה עובדת, מה עובד לך, מה נכון לך. שאתה כבר אומר את זה לעצמך באוטו, בבית, במקלחת, אתה אומר, נראה לי שאם אני אגיד את זה ככה, זה יצחיק. הרבה פעמים טועים, כמובן, כן, אבל... כן. בסופו של דבר הקהל קובע. אבל זה עניין של ניסיון, של שנים, של להבין איך, איזה קצב עובד לבמה, על במה לך. אוקיי. אבל כשיש לך את הפאנץ' כתוב, אתה בא ומנסה, אתה אומר, נגיד, במקלחת, אתה מנסה עכשיו בחמש מנגינות שונות רגע להפיל אותו ובודק מה נפל לך הכי נכון? לא, לא, רק עושה עליו חזרה ומנסה אותו על הבמה. וברגע שאתה גם עושה אותו הרבה פעמים ואתה מקבל ביטחון מזה שהקהל צוחק, אתה אומר, טוב, הבדיחה עובדת, הקהל צוחק, אז אחרי 4-5 פעמים כבר אתה מגיע איתו ללחן המושלם בהופעות ולמיקום המושלם שלו בהופעות. אתה כבר נהנה לעשות את הבדיחה, אז הבדיחה כבר על הבמה יוצאת פרפקט. מגניב. עם הזמן. יאללה, יש. שתדעו.
טוב, אז בוא אולי ספר לנו על משהו שלא יצא פרפקט. אנחנו בכל זאת הגענו לשמוע את הגיהנום שלך, נועה מונגר, והבנתי שיש לך כמה וכמה. לכולנו. יאה. עם מה תרצה להתחיל? עם מה אני אתחיל? וואי. אני אתחיל עם איזו הופעה שהייתה לי לפני כמה חודשים. זה בסדר שאני עם הברך ככה? אני גם... כן? אנחנו כאילו יושבים, כאילו יולדים פה, אחי. אז מה? אפשר לעשות פרק פשוט ככה. כן. מה הבעיה? מה קורה? הופעה מהגיהנום. הפרק היום בחסות הזה. אני אגיד לך מה, יש... כואבת לי הרגל. יש שני סוגים של הופעות מהגיהנום. יש הופעה שאתה אומר, טוב! וואי, באמת כואבת לי הרגל. למה עשיתי את זה עכשיו? סליחה, אחי. זה בגללך, אבל לא בגללך. כן, סליחה. יאללה, דבר אלינו. ראיתי את ארז אומר את זה פה, האמת, שיש כאילו שני סוגים של הופעות מהגיהנום. יש הופעה שאתה אומר, טוב, מה יכלתי לעשות? התנאים היו נוראים, זה לא הקהל שמתאים לי, לא היה סאונד טוב, הם לא ישבו טוב, לא היה תאורה, ישבו אתה אומר, מה יכלתי לעשות? זה לא באשמתי. כן. ויש הופעות שאתה אומר, למה הכל התנאים לטובתי? מה לא אמרי שם? מה קרה פה, לעזאזל? וואי, נכון. אז הייתה לי הופעה כזו לפני כמה חודשים, היה לי מופע חימום לאסף יצחקי בנתניה. כן, אולם בנתניה, ליפל יעיד, ההופעות עם יצחקי בדרך כלל הם באמת, זה התנאים הכי טובים, זה אולמות, זה קהל צעיר, אני חוגג בהופעות האלה, ממש כיף לי. מותר להגיד איזה מקום או שאתה מעדיף? איזה מקום כאילו? איפה זה היה? זה היה בנתניה, לא גם מופיעים בנתניה כבר שנים, אין שום בעיה עם נתניה. לא, כאילו איפה בנתניה? לגנסקי? לא, חל תרבות. חל תרבות. חל תרבות אריק איינשטיין, ככה זה נקרא. על שם אריק איינשטיין. על שם אריק איינשטיין. כן, פשוט יש לו מלא מעריצים בנתניה. כפר עליו. כן, אוקיי. ובדרך כלל הופעות עם יצחקי זה הופעות שלי מגיע ליהנות. מגיע רגוע, אחי, לעלות, אולם, 400 איש, קהל צעיר, אני... גם הקהל של יצחקי הוא קהל שבא פתוח לשמוע הכל, אז אני יכול באמת לעבוד על ההופעה שלי ב-100%. אתה מעלה גסויות לפי ה... ברור, יש קהלים שאתה אומר, טוב, אני לא אעשה להם גסויות, מבוגרים, דתיים, אני לא... לא שאני סטנדאפיסט נורא גס, אבל יש לי בדיחות שאני מקלל, אז יש קהלים שאני אומר, טוב, פה אני לא אעשה את הבדיחה. הספציפית שיצחקי... הם לא יאהבו את זה, זה לא העולם שלהם, אני... כן, אבל כאילו אם אתה מיצחקי ארז, אתה יכול... אם מיצחקי ארז, אני חוגג, אני עושה מה שאני רוצה. אוקיי, קול. טוב, עולה לחמם אותו, מתחיל לעשות את ההופעה שלי, שב-95% מהמקרים, בשיא הצניות, עובדת, מצחיקת הקהל. זה באמת עובד. ולא משהו. תגובות כאלה, שלכו תזדיין. כן, לכו תזדיינו, כאילו, בלב, כמובן. ברור. עושה, ועוד פאץ', ואתה יודע, לוחץ על הגז, ולא מניע. ואז קם איזה מישהו, והלך לכיוון היציאה. אתה מפייק פה, אחי, כל הפודקאסט. סליחה, חיכינו לך, אחי. אחד המפנקים. עם זה באת, נתניה, לא צחקו, כן צחקו. אחי, הוא דופק לי פה כבר 4 פיוקים, אמרתי, בפיוק הבא. עוד אני עכשיו שהוא מתעורר פה לתינוקות, אחי. זה היה ממני אתה. קדר, לא צחקו, אני כבר מבין גם למה לא צחקו, אחי, יש לך קריזמה. סתם, סתם. תרצח אותי וזהו, אין בעיה. סתם, אני צוחק, אחי. זה מצולם, זה כיף. פייק חופשי. טוב, אז אמרתי, טוב, בטח יוצא לשירותי או משהו, אמרתי, אני אנצל את ההזדמנות, אני אדבר איתו, אני אגיד לו משהו, אולי זה קצת ישחרר את האווירה וזה. כן. אומר לו, מה אחי, פיפי? וואלה, אתה לא מצחיק. יו. ויצא. לא מאמין לך. ישיר אותי ככה, אחי. עכשיו, אחי, אני אגיד לך משהו. נו. אני מופיע כמעט 10 שנים. כן. בחיים לא צעקו לי משהו כזה מעליב. אני לא חושב שאי פעם צעקו לי משהו מעליב מכאן. זה משהו קצת של ה-90s, של שנות ה-2000, שצועקים לסטנדאפיסטים, אתה לא מצחיק, אתה גרוע, תורידו אותו, עגבניות. היום הסטנדאפיסטים, כאילו, גם כשהם לא מצחיקים, הקהל כזה מכבד. זה קרה לשאולי לפני כמה חודשים, אסי כהן הגדול זה קרה לו. לא, מה שקרה לשאולי זה שהם... זה עם העירייה. זה שהם אמרו, בושה וחרפה. אבל ממש נעמדו שם. זה לא היה ברמה של ארס שמשפיל אותך מול כולם. מה זה גרם לך להרגיש? נכנסת ללופ כזה? הייתי נורא נבוך. הוא גם תפס אותי בהופעה לא טובה. מילא ההופעה הייתה טובה, אז הייתי אומר לו, אחי... ברור. הייתי יכול לעשות לו את האלתור הידוע של אחי, אבל הם אוהבים. אבל לא, הקהל כזה, הוא צודק, אתה יודע, היה כזה אווירה עם הקהל, שלחנו נציג. הדבר הראשון שיצא לי, יצא לי כזה, בונה, נתניה, מרגיש איתכם מה זה בבית היום. פה הקהל קצת ריחם עליי, מחה לי כפיים, הם כאילו פה קצת ריחמו עליי. ואז הוא כזה יצא מהשירותים. הוא חזר, כאילו? לא, הוא יצא.
אה, הוא יצא לשירותים. נשארתי עם הקהל, ואז פשוט לא הפסקתי לקלל את אמא שלו. עד סוף ההופעה, אחי. פשוט אמרתי, אבל תדעו לכם שאמא שלו אוהבת את הבדיחות. וגם את הזין שלי. אפשר לקלל פה בפודקאסט הזה? לא, ברור, אתה האורח השני ששואל את זה היום. תקלל כבר. אפו דניאל סלגניק פעם. אמרתי לו, והתחלתי להגיד, ואמא שלו, הזונה הזאת, גם אוהבת את הבדיחות, והיא גם אוהבת את הזין שלי, אני גם הולך לזהן אותה אחרי הופעה, ואני אגיד לה שהבן שלה מדבר לא יפה. עכשיו, בהתחלה הקהל נורא צחק, אבל אני לא הפסקתי, אחי. המשכתי לעשות את ההופעה. עלית על הגל. דרך אגב, את הבדיחה הזאת, אמא שלו, הזונה הכי אוהבת. פשוט לא הפסקתי, אחי. עכשיו, מה הבעיה פה? לא שקיללתי את אמא שלו, שהקהל קלט שאני פגוע. שזה הדבר הכי גרוע, ברגע שסטנדאפיסט רואים שהוא קצת בדרמה, שהוא יצא מהסנטר שלו, הלכה הופעה. הם מריחים את זה בשנייה. הלכה הופעה. וואו. ואז הוא חזר מהשירותים, ואני כבר בלב יודע שאני גם, ואני גם דמיינתי את יצחקי מאחורה, מה הוא עושה? מה הוא עושה? אני דמיינתי אותו. אני גם בראש שלי, יצחקי, למה הוא מקלל אותו כל כך הרבה? בראש שלי, יצחקי. גדול. עכשיו, אני לא שחררתי. הוא חזר, אמרתי לו, מה קורה, אחי? בוא נה, פספסת כמה בדיחות שהיית אוהב דווקא, אולי אתה משנה את דעתך, אבל העיקר שאמא שלך הזונה אוהבת. לא עזבתי אותו, אחי. לא עזב. ואיזה מישהי מהקהל אומרת לי כזה, אתה משחק באש, בסדר, מה אכפת לי ממך ומאמא שלו הזונה? לא הפסקתי להגיד שאמא שלו זונה, אחי, במשך 10 דקות. וואו, אחי. איך לא קיבלת דקירה בסוף? ועוד נתניה, באמת יש מצב נפלת פה על מישהו? הוא לא הגיב, לא אמר כלום. היה באמת, באיזשהו שלב זה הפך לצחוק קצת, כאילו, שאתה רואה שהם צוחקים ממבוכה קצת. כן. ואז אני מנסה להמשיך את ההופעה, ואז גם, בנוסף לכל, גם הסאונד הפסיק לעבוד. לא מאמין לך. אז אמרתי, מה קרה? זה אמא שלך הזונה הכי פתעת. אומייגאד. לא משחרר. ואז פשוט, לא יודע, עשיתי עוד איזה 2-3 בדיחות, אמרתי להם, תודה רבה, ירדתי מהבמה, למזלי באותו הופעה הגעתי עצמאית, פשוט נסעתי משם, אחי. והייתי מבואס מאוד, הייתי מבואס מאוד, לא כי לא צחקו, לא כי... הייתי מבואס כי לא ידעתי איך להתמודד עם סיטואציה שבדיעבד היא די פשוטה. יכלתי להגיד לו כל כך הרבה דברים, כאילו... מה היום היית עושה אחרת באותה סיטואציה בדיוק? מעניין אותי. מה, ההורים שלי שלחו אותך? מה, זה האקסית שלי שלחה אותך? אז זה, תכף נקרא לך, שיצחק יעלה נקרא לך, אחי, הכל טוב. יכלתי להיות... אם הייתי חמוד, והייתי לא באגו, אז הייתי יוצא גדול, אתה מבין? אבל יצאתי קטן. כי נפגעת, אתה אומר? יצאתי פגוע, יצאתי כאילו, האגו שלי... כן. מעניין אם יקרה באמת אותה סיטואציה בדיוק, לא יודע, בעוד חודש, בעוד חודשיים, אותה סיטואציה תדע לצאת ממנה יותר טוב. מצחיק עם עוד פעם, אבא שלך הבן. אני מניח, אתה יודע, זה שוב עניין של ניסיון, ואתה לומד מטעויות, אז אני מניח שאני אגיע, אני מקווה שזה לא יקרה שוב, כן? אוקיי. אבל אני מניח שהסיטואציה הזאת, שאני פעם בא אבוא אליה יותר מוכן, ואני גם, לא יודע, אולי נצל את הפודקאסט הזה, להתנצל בפניו. ובפני האמא הזונה שלו, על... לא, אתה יודע מה אני דאגתי, אחי? שוואלה, אתה בנתניה, אתה יכול פתאום ליפול על מישהו, זה קרה ל... נכון, נכון. למי זה קרה? פרק 57, גיורא, זינגר? שמה? שהוא נפל, הוא עשה סטנדאפ ברעננה, והוא... על בן של... על בת של אברג'יל או משהו כזה. אוי ואבוי. כן, תחק עליה. אונגר. זה גם נתניה. ממש. אתה יכול לתפוס... ספר לי רגע, מעניין אותי לשמוע, איך אתה מתכונן למופע? מה הסדר פעולות שלך, הסדר יום שלך? איך זה קורה? כיום אני מכין את עצמי למצב שמישהו יגיד לי שאני לא מצחיק, ואז אני לא אקלל את אמא שלו. זה כיום. אוקיי. זה הכנה מוקדמת. איך אני מתכונן למופעה? באיזה קטע? אני רוצה להבין מה הכנה מנטלית למופע. זאת אומרת, ספר לי את השעתיים שלפני המופע, מה קורה, מה אתה עושה? אין לי משהו מיוחד, אין לי, אני לא עכשיו מדיטציות ו... תלוי בהופעה, תראה, אם זו הופעה המלאה שלי, אני הרבה נח ביום הזה. אוקיי. אני הרבה עם עצמי, לבד וזה, כזה עובר על הקטעים. בגלל שזה גם די חדש לי כל הקטע הזה של הופעות מלאות, אז אני כל פעם שיש לי הופעה מלאה, אני קצת בעובר התרגשות. אוקיי. אבל בגדול אין לי זה משהו מיוחד, אין לי זה אמונה תפלה או איזה רגיל, אחי, קם, שותה קפה. אוקיי, אתה מסדר לעצמך את הנושאים. זה כן, זה אני עושה לפני כל הופעה. מה אתה עושה? זה, לא, אני אזכור את ההופעה גם אם אני לא אעשה את זה. פשוט מכניס לי, זה אולי המדיטציה שלי. פשוט רושם לי לעצמי את הקטעים בטלפון כזה, לפי נושאים. אני יודע מה באחרי מה, זה מרגיע אותי. כן. אוקיי. זה מדהים שיש לכם כל כך הרבה דברים שאתם חושבים עליו תוך כדי המופע. וואו, המוח, יש הופעות. המוח שלכם, כאילו, אי אפשר לעשות מסטולים. הפה עושה את הפאנצ'ים, והמוח חושב כל כך הרבה דברים. כן. למה היא מפהקת? למה הוא כועס עליי? אתה רואה הכל, השכרה. לא תמיד, בגלל ה... אבל זה מדהים שאיפים שאתה יכול גם להופיע, והקהל נורא נורא צוחק, אבל דווקא זה שאתה תסתכל עליו... נכון. דווקא הוא יישב ככה, ואתה תחשוב עליו כל ההופעה. תגיד, למה הוא לא צוחק? אתה בוחר עם העיניים בהתחלה, מישהו שאתה רואה שהוא צוחק
יותר מהרגיל כזה, לקבל ממנו ביטחון, זה קורה לך? לא. תראה, כל מה שאני שואל אומר לי לא. כי לא. אני פשוט תפסיק לשאול שאלות, אחי. כי לא, כי על המזל... כל דבר, אני מצפה שהוא ייתן לי איזו תשובה עמוקה, משהו זה... לא. כי על המזל שלי... אני לא אשאל, אונגר, אני לא אשאל. לא צריך. שבי, שייק את. לא בכוח, אני אשתה קולה. לא, שאל את השאלה, אז אני אומר לך לא, על המזל שלי, תמיד אני נופל על אלה שכועסים. אבל אתה כאילו נתקע עליהם. כן, אני הרבה פעמים, גם הרבה פעמים, כאילו זה שיטה קצת להסתכל לקהל בעיניים, ולפעמים כשאתה מסתכל לקהל בעיניים, אז הוא כזה נבעל. אז חבר'ה, יש סטנדאפיסטים מסתכלים לכם בעיניים, אל תיבעלו, זה סתם הטריק שלנו כזה, להיות, להיכנס לפוקוס ו... ולהראות שאנחנו... זה מכניס לך לנוכחות שאתה מסתכל לקהל בעיניים. איך לעשות סרטון, אחי, של כאילו סטנדאפיסטים במופע, אבל עם אוברוויס? אבל מה עובר לנו בראש? בדיוק, כזה. האמת, רעיון מגניב. שיט, עכשיו כולם יקחו אותו. לפעמים אתה עושה איזה קטע, ואתה מתחיל אותו, נגיד הוא קטע ארוך, ואתה רואה שהם לא צוחקים מההתחלה, זאת אומרת, הם לא יזדהו בכלל עם התובנה. וואו. אתה אומר, מה עכשיו? אני הולך להגיד את הפאנץ' ויהיה שקט. איזה זין. אז אתה עובר? אתה יש לך שיטות מעבר בטח. אתה ממשיך, אחי. קופץ לתוך ה... איך אתה מתמודד? לפי זה גם מפתיע אותך, לפעמים פתאום צוחקים מהפאנץ'. איך אתה מתמודד עם מאחרים, אחי? הרי אתה פותח המון, המון מופעים. מה אתה עושה בהתחלה? דקה ראשונה, אנשים מאחרים מתיישבים, יושבים לך, מסתירים לך, קהל עוד לא בפוקוס. אז גם יש לי טריקים מוכנים מראש, כל מיני בדיחות מראש, אני מכין מראש על מאחרים, וגם מספיק שאתה מתייחס, אהלן, מה קורה? הכל טוב, כיף שבאתם, הכל טוב, לא איחרתם, אני רק המופע פותח. רק להתייחס אליהם, ואם אני כמובן מזהה משהו מצחיק בבן אדם הזה, אז אני אומר אותו ומאלתר אותו. אבל בגדול אני שונא מאחרים. זה כאילו... תן לי לעשות את ההופעה שלי. לפעמים גם הם עוברים לך בדיוק בפאנץ'. איך שאתה בא להגיד את הפאנץ'? תופסים לך את תשומת לב, אחי, של כל הקהל. כן. אבל איך זה מאחרים, זה חלק מההופעה, אין מה לעשות. חלק מהישראליות. כן, מתמודדים. טוב, מה עוד יש לך בסיפורים? אמרת משהו עם מתן פרץ, נכון? לא. אז אני סתם... הוא ממשיך עם הלא, אז... לא היה לי משהו עם מתן פרץ. לא, אחי, דיברנו בטלפון, נראה לי שכחתי מהשיחה הזאת, לא יודע מה עובר לי במוח. כן, נראה לי דיברת עם מישהו אחר, אחי. לא, אז מה עוד חשבנו? היה לך כמה דברים שהעלית. הייתה לי הופעה, אני לפני איזה שנה וחצי, שנתיים, התחלתי להיכנס כזה לזה שאני עושה הופעות מלאות משלי. המעבר ממופע חימום למופע מלא. והתחלתי גם בין היתר לקבל הופעות סגורות כאלה. חלטורות. חלטורה. כן, חלטורה. אז לא היה לי סוכן, אבל כאילו הם מכירים אותי כל המשרדים. כן. לא, המשרדים מכירים אותי מהחימומים, מהניהולי הצגה וזה. קשר אליי אחד הסוכנים, אומר לי, תקשיב, יש איזו הופעה שהגיעה למשרד, בתקציב הזה אין לנו אף אומן שמוכן לקחת, אבל תרצה אתה, זה קודם כל מחמיא. תודה שחשבתם עליי. תודה שחי, כן. וואלה, נפל ממחולה, מה לא תיקח. אני זורק, חבל. לא, אבל צריך רגע להסביר לצופים, שאנחנו מדברים על תקציבים שאומנים לא מוכנים לקחת, זה עדיין הרבה מאוד כסף. נכון, חד משמעית. זה לא מעט כסף בכלל, זה דרך אגב, גם בשביל האמנים האלה זה הרבה כסף, פשוט יש איזשהו שלב שאתה מתחיל למתק את עצמך, ואתה מתחיל לשים את עצמך במקום אחר, שאתה אומר, יש הופעות שאני לא אקח, גם אם הייתי שמח לקחת את הכסף הזה. נכון. ואני, זה פוגע בך לטווח רחוק. כן. יש לך כבר איזשהו מחיר מסוים, ואתה... ואני אז, אתה יודע, רק התחלתי, לא היה לי הופעות כאלה, הייתי 99% מההופעות שלי היו מופעי חימום, שזה כמה מאות שקלים לערב, ופתאום יש לך הצעה להרוויח כמה אלפים בערב. אמרתי לו, יאללה, מה ההופעה? אומר לי, טוב, אני, אתה יודע, מחבר אותך עם הבן אדם. ישר לבן אדם, הוא אומר לי, ערב צוות, תשמע, אנחנו מסעדה, יש לנו ערב צוות, לעובדים, תבוא מחר ברחובות, זה היה בחול המועד פסח, על פניו, ערב צוות של מסעדה, בול בשבילי, okay. מלצרים, מחמשים, טבחים, אני הייתי בתחום כמה שנים טובות, יש לי את ההופעה בשביל זה, באמת, בכיף. כאילו, אמרתי לו, יאללה, מגניב, וזה יופי, אני מגיע מחר. Yeah. הגעתי למחר, זה היה בצהריים, באתי עם מופע חימום, עם דודי ארבלי. דודי ארבלי הוא סטנדאפיסט מעולה שהצטרף אליי להמון הזיות. וגם אני הצטרפתי אליו להמון הזיות. יש לו הרבה סיפורים, תקראו לו. ואז התקשרתי לבן אדם, אמרתי לו, מה הכתובת? אין כתובת, אני אשלח לך מיקום. שזה כבר... אוי ואבוי. כשאומרים לך אין כתובת, יש מיקום, כבר אתה מבין שהולכת... אתה מגיע למקום מסוים. וואו, אחי. כן. אוי, אוי. טוב, שולח לי את המיקום, וזה, אנחנו מגיעים ברחובות לאיזה... מתחילים להיכנס לשטח. נוסעים, נוסעים, איפה הופעה?
גם כן, תמיד שמתקרבים להופעות כאלה, זה כמו, יש אווירה כזה של חיילים בדרך לקרב כזה, כולם כזה, איפה אנחנו? חוץ מהמחמם, תמיד המחמם רגוע, מה אוכלים בחזור? המחמם לא פנק. המחמם כאילו, אוכלים משהו בחזור, אתה במתח מההופעה. טוב, מגיעים, מה הדבר הראשון שאנחנו רואים? סוס. יס? מה? אחי, סוס בתוך אורווה כזאת. קודם כל רציתי לעשות פרסה, ישר. אהבתי. איי, איי, איי. איי, איי, איי. נוסיף אפקט של טופים. טוב, אני אתקשר ואני אומר לו, שומע אחי, אני פה, אבל אני רואה סוס. אז הגעת למקום הנכון, שיט. המקום בלי הכתובת. ניתקתי לו וזה, טוב. הוא בא לקחת אותי הבחור, וזה אנחנו... בוא נראה לך איפה הופעה. מגיע שולחן כזה, רק קצת יותר ארוך. אוקיי. ישבו שם 9 חבר'ה. עם מלא בקבוקי וודקות ורדבולים ועל האש, והם שיקורים, והם אוכלים, והם נראים לא מוכנים להופעת סטנדאפ. וארבעה מתוכם היו שוטפי כלים אריתראים. אומי גאד. וואו. עכשיו אני אומר לו, אחי, הם יודעים עברית? לא. אני אומר לו, הם חצי מה... הם לא יודעים עברית? חצי מה... אומר לי, לא, אבל תעשה פרצופים, הפרצופים זה בינלאומי. אוניברסלי. לא מאמין לך. אחי, פרצופים זה בכל העולם. יואו, יואו. יש בזה משהו. עכשיו, מה הכי מצחיק שמאשכרה, אתה יודע, המשרד הזה שזה ריתופה, שלח להם חוזה, ישיבה בשורות וזה. איזה שורות. אני תראה, לגבי ישיבה בשורות. איך אתה רוצה שנעשה את זה? 1-1, 2-2? 2-2. לא משנה, אחי, תשאיר את זה ככה. וואו. טוב, אז הם יסיימו לאכול ונקרא לך. טוב, ודודי המופע חימום עולה. מופע חימום זה, כן, זה מישהו שאתה רואה דרכו, קצת מה הולך להיות, ואני ראיתי שהולך להיות קשה מאוד. לא, עם שיקורים ומפריעים, ואחד נרדם, והגענו מאוחר מדי, אחי. מאוחר מדי, ואחד בצהריים, כן? ממתי אתם פה? וואו. ואז אני עולה. עכשיו, אני היום, יש לי את הניסיון לדעת שבהופעות כאלה, ההופעה שלך לא מעניינת. זאת אומרת, הבדיחות, ההופעה הכתובה שלך, היא לא מעניינת בערב כזה. כן, אתה פשוט צריך כאילו... אתה פשוט צריך לעלות, להיכנס לסיטואציה, לעשות צחוקים, ואני, לא היה לי אז ניסיון. אמרתי, אני אעלה, יאללה, יש לי בדיחות טובות, אני אביא אותם אליי. לא קרה. עשיתי, אתה יודע, עשיתי את ההופעה על כל בדיחה אחת שגיחכו, 10 לא צחקו. והאריתראים מתי מדברים ביניהם לביניהם אנגלית, וזה... וואו. היה... ועכשיו, תוך כדי שאני מופיע, דודי... מצלם אותי. מה אתה מצלם? איך הוא אוהב צלם? מה אתה מצלם בדיוק? דודי, מצלם הכל, אחי, לסטורי. איזה חמוד, אחי, אבל לא צריך... הוא גם ניסה להרים כפיים פעם, כמה פעמים דודי, והם כזה, שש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 ש
אחרי 28 דקות, סיימתי. כי היא נגמרה לי, כשלא צוחקים, אז ההופעה רצה ורצה, ואתה אומר, את הקטעים האלה אני לא אעשה להם. ואני זוכר שאמרתי, אני אסיים את ההופעה, ואם הוא רוצה לשלם לי, שישלם לי, ואם הוא רוצה, אני לא יכול להיות פה. הרגשתי כמו בסיוט, מכיר בסיוט שאתה לא מתעורר, ואתה כזה ש... אני רוצה להתעורר כבר מהסיוט. הגעתי את ההופעה, חיכיתי שם לאוטו, הוא בא לי עם הכסף. היה מעולה. בונה, הם נהנו ממש. תודה אחי, תודה, גם אני. מה זה? מי זה האיש הזה? הם במסעדה, מסעדה בצומת בילו. אני אפילו לא זוכר את השם שלהם. מסתבר שהם שיפודיה, אתה מבין? זה לא מלצרים. זה פשוט היה חמישה עובדי פס, ארבעה שוטפי כלים. וואו, אחי. פשוט הביא אותך... חלטורה, חלטורה. מי סגח את זה? אני מת לדעת עכשיו. ואני בגיהנום שם, אחי. פשוט... וואו. וואו, איזה הזיה. זה באמת הופעה מהגיהנום. ואז נכנסתי לאוטו ואמרתי לדודי, נראה לי שיש לי סיפור טוב לפודקאסט. אחי, הסוס שם. בוא נגיד שכן. לא הייתי על הסוס בהופעה הזאת. לא, עלית על הסוס. סרטי. אומייגאד. וואו. קצת משחקי מילים, חבר'ה. כן, כן, תבינו אחר כך. היה קשה, היה נוראי. סיים. אבל, אתה יודע, אחרי שעה אתה כבר בבית, ישן צהריים. אשכרה היה בצהריים, בשעה הזאת, ביום? כן, לא, יש הופעות בצהריים לפעמים, יש הופעות, זה תמיד פחות אידיאלי. ברור, אין אווירה, זה כאילו חם, אתה אמצע היום, יש לך וואטסאפים, טלפונים, אפשר להתרכז, איזה עזוי. אין כמו להופיע בערב. ברור. חד משמעית. אווירה ובלי סוס. ובלי סוס ברקע. כבר התחלה טובה. כן. איזה עזיה. היה...
דודי זה שמחמם את ארז, ומתן גם, כן, נכון? כן, כן. ראיתי אותו בחימום לארז באשדוד, קרא אותם. כן, דודי מעולה. קרא אותם. נכון. דודי הרבה לי מעולה. מוכשר מאוד מאוד מאוד. יאללה, נביא גם אותו. נו, אז איך בנס ציונה? מנס ציונה במקור, בגדול. במקור? בנס ציונה במקור. מה עושים שם? מה יש שם? אחי, כלום. כלום, אה? לא עושים שם כלום. שרים בישראל שאין לי מושג מה קורה שם. יש שם נשים, בניינים, בטח מים, את אוכל. נס ציונה, אחי, זה... אם אתה לא מנס ציונה, אתה שם, אני חושב רק אם יש לך אירוע, כי יש שם איזה... כן, יש שם כדי אירועים. יש שם איזה 40 אולמות אירועים, אחי. ממש. כאילו אם חבר שלך אמר לך שהוא בנס ציונה, אתה כזה, אה, מי מתחתן? זה כאילו, אין מה לעשות בנס ציונה. הוא האחד משמעית. נס ציונה. כן. אבל... נס צי. שם, זה עיר שקטה, זה כמו לגור במושב, אחי. נכון. אז אתה גר שם גם היום, או ש... כן, כן. לא השתדרגת. עדיין שם. עדיין שם, אתה אומר, בלי שדרוגים. לא... לא. איש צנוע. בשנה הקרובה נראה לי אני אגיע לאזור פה. זה התכנון. אף פעם לא גרת בתל אביב? לא. ولا. באמת שרציתי לשאול אותך, איך התחלת, כאילו ראיתי סרטונים שלך מהצבא כבר, איפשהו יש ביוטיוב, נכון. שאתה חייל עושה סטנדאפ. נכון. זה היה פעם ראשונה, כאילו מתי עלית על הבמה ואשכרה עשית את זה? זה מה שאתה ראית, זה שכשהייתי חייל, אז כאילו הייתי, זה הליצן של הבסיס, וזה הסיפור הקלאסי, הייתי מחכה את כל המפקדים, כל הנגדים. כן. והיה איזה ערב כלשהו, לא זוכר אפילו מה היה הערב הזה, לא יודע, סיכום שנה, לא יודע, חלוקת דרגות, לא זוכר מה זה היה. והמפקד, המ"פ, המפקד בסיס, אני לא זוכר, אמר לי, אתה עולה בערב הזה ונותן 10 דקות ככה, כמו שאתה יודע, לחבר'ה, לנגדים ככה, לחבר'ה של חימוש, הם יודעים לדבר יפה, אללה, לחבר'ה של הנגדים, אתה עולה, וואללה. אמר לו, אתה יודע, עכשיו אני לא, אמר לו, מה פתאום, וזה, לא שאלה, זה פקודה, צריך בצבא כל דבר פקודה. אחי, אתה בא לפה, אני, זה... זה אחד הדברים הכי מפחידים, אתה לא יכול לתת לי פקודה הכי, לעשות את הדבר הכי מפחיד בעולם. ממש. אבל בתוך תוכי תמיד בער בי קצת כן לעשות את זה. ואז הוא גם אמר לי, טוב, אם אתה לא עושה את זה, אני מבטל לך את היציאות מוקדמות, ולא הייתי עושה שמירות וכאלה. ממש. אמרת לי, אתה רציני? בטח. לא מאמין לך. עוד רציני. למחרת כתבתי 10 דקות. איזה מלך. וכן, פחדתי מזה, אני זוכר. חודש לא ישנתי בלילה, כי מה הפחד? הוא אומר, אם אני מתרסק, אני... כי זה מול כולם. אני ממשיך שרת איתם. כן, זה לא מישהו שאתה רואה אותו דקה ואחר כך נעלם. אבל הם, אתה יודע, הם חיכו לזה, אחי, הם כאילו... פשוט עשיתי את מה שהייתי עושה בבסיס, רק על במה עם מיקרופון, ועוד עם פאנצ'ים. וזוכר, היה לי חיכוי שהיה לי מפקד שהוא... היה לי מפקד שהוא אח של אלון דלוקו, ועשיתי חיכויים שלו. אתה אוהב להכניס את אלון דלוקו לפאנצ'ים, אני קלטתי אותו. יש לך איזה שלושה פאנצ'ים של אלון דלוקו. לא, יש לו שם מצחיק. קודם כל, אלון דלוקו זה שם קומי. מה איתו באמת? אלון דלוקו. מה עם אלון דלוקו? הוא קופץ לי בטיקטוק לפעמים. אה, כן? כן. וואו. דבר הנינג'ה. אני לא זוכר איך הוא נראה. בני דודים. זה סבלי מנהל ועצל אלון דלוקו, לא? לא, לא, מה קשור? אלון דלוקו היה... אולי משפחת אקט כזה? לא קשור. אבל הוא היה ראפר. הוא עושה ראפ, אלון דלוקו. ראפר, היה לו כל מיני שירים. מנסים להיות כמוני. כולנו מנסים להיות כמו אלון דלוקו. מי לא רוצה בגיל 30 להיות עם כובע הפוך ו... אה, ומאלה? מה כובע הפוך? סתם, הוא מדהים. לא, לא, בוא נעשה לו דיס, שייכנס בנו. אלון דלוקו, תחזיר. אבל ההתחלה הרסמית, ההתחלה הרסמית, הרסמית, הייתה נראה לי סוף 2014, התחלתי להופיע ב... היה ערב בסטנדאפ פקטורי שקראו לו תעשה לי לייב, ערב בהנחיית עידן הייטיץ. אה, עם נייטיץ, אני זוכר את זה. כן, שזה היה ערב שגם היו עולים לעשות סטנדאפ, וגם חבר'ה מהרשת כאילו היו עולים ומדברים. כן. ואני זוכר את הערב הראשון שלי שם, היה... זה היה אחד הזויים, כי לא כולם היו סטנדאפיסטים. כן. ולפניי עלתה מישהי שעלתה להקריא משהו מאוד עצוב. ממש אבל. ספוקן וורד גם כזה. כן! על ה... על הבן שלה שגילו אצלו מחלה בגיל 12, וזה היה נורא נורא עצוב. עכשיו, אני, אתה יודע, זו הופעה אולי השנייה שלי בחיים, ואני, אתה יודע, עושה טמפלטים של סטנדאפ שראיתי, עולה אחריה ואני מבקש, תנו לה כפיים. אתה יודע, היא סיפור הכי עצוב בעולם, ואני כזה, תנו הרבה כפיים לנבל, חבר'ה, תנו לה כפיים! תנו לה כפיים! והרבה בריאות לבן שלה, כן, כן, אז אני רווק. חוסר ניסיון, חוסר חיבור לסיטואציה. איזה מדהימה, נבל. אתה יודע, פשוט עשיתי מה שראיתי סטנדאפיסטים אחרים עושים. אבל הם לא עלו אחרי מישהי שסיפרה שהילד שלה עומד למות, אתה מבין? יואו, עשית קופי פייס. כן, איזה תודה שהרמת לי. הורדת. גדול. זה אחד המוזרים. גדול.
חייב לראות את זה בתוך מצולם איפשהו. אני מקווה. כן, אולי ניידי צילם את זה איפשהו. בדיוק. מה, אם יש עוד איזה משהו מהגיהנום ש... משהו מהגיהנום שאני זוכר... לא! היה בקורונה משהו. שתיים. אחד. פיום! עם ארז היה משהו בקורונה. אה, זהו, סגרנו את ה... הוא בדיוק באחד, ניתק את המקל. היה לו טיימינג שם. מה קרה פה עכשיו? עם ארז בקורונה הופענו באיזה בית מטורף כזה של איזה מיליונר, שהביא את כל החברים שלו ואת כל הבנות זוג והחברות שלהם. הם נראים כמו... כמו תוכנית ריאליטי כזאת של... מכירת התוכנית ריאליטי הזאת באמריקה? ושמים מלא חתיכים ומלא בחורות שנראות ומלא כוסיות. שאסור להם להתנשק. ואסור להם להתנשק ואסור להם לעשות סקס. זה להם הופענו, אבל הכי שיקורים שראית. ג'ו. באמת, וקוק, והכל היה שם. לפחות לא היה סוס. אבל לא היה סוס. לא היה סוס. מה, בתוך הבית? בתוך הווילה כאילו? מה זה? בתוך הווילה זה היה? זה הפנטאוז. הופענו להם בפנטאוז. חמד. אתה יודע, ואני מופיע ותוך כדי מישהו קרא, רגע, צ'ייסר! עכשיו, אני בראש לי טוב, אני פה לחימום, אחי, ארז הולך להתמודד עם זה עכשיו, איזה 45 דקות. אבל ארז, אחי, הוא כל כך הרבה שנים, הוא כל כך מנוסה, לא אכפת לו. תוך כדי ההופעה עושה לי, איזה נוראי פה, אנועם, בקיצור. הוא כל פאנץ' מסתובב אליי, נועם, איך אני סובל, בקיצור חבר. אני רואה את זה בראש, אני מדמיין את זה, זה עובד לי. לא, זה ממש מצחיק, לראות אתכם מהצד. וואי, ארז פעם אסף אותי, ממש העמיס אותי. אני רק התחלתי, זה היה כזה ב-2015, סיימתי איזה מופע חימום בפקטורי, לסגי פרידמן. ואז ארז עושה לי, תגיד, איך היית האימות פה? תמיד יש אוטו אצל ארז. לא, כי יש לי מסיבת רווקים בחולון, ושכחתי שאין לי אוטו. אתה רוצה לבוא איתי וזה, להופיע איתי שם? תכף 100 שקל, אני אפנק אותך. אני כזה, יאללה, בוא. אחי, היו שם איזה, לא צריך להגיד לך, 5 רווקים, שלא ידעו שהולכת להיות הופעה. אומייגד. היו גמורים שם, אחי. שתופענו לכאלה. ככה. עכשיו, אתה יודע, ארז, אתה יודע, בא להתפרנס, אז הוא פשוט עשה את ההופעה והם ככה. ארז כזה, אחי, צמן לי ב-40... באיזה שלב אחד מהם אמר לו, אחי, הכל טוב, אנחנו לא ידענו שהולך להיות סטנדאפ, אנחנו לא נעים לנו ממך, הכל טוב, אנחנו נשלם לך, פשוט תן לנו לחזור לשיר. הם היו באמצע קריוקי, הפרענו להם בקריוקי, אחי. אוי, גם הפרעתם אתם באופיו. בגלל זה, כשאנשים מזמינים סטנדאפ, הם חושבים שזה מגניב לעשות את זה כהפתעה. לא, הקהל צריך לדעת כסטנדאפ. זה נכון. כשסטנדאפ מגיע בהפתעה, זה בא קצת... זה יכול לעבור מקולקל. אתה מבין? כי אתה מכריח אנשים עכשיו לשבת ולהקשיב למישהו. לא תמיד זה... ברור. נכון. אז כאילו מישהו מהמסיבת רווקים אמר, בוא נארגן סטנדאפ, לא אמר לאף אחד. הבת זוג שלו. הבת זוג, שהיא לא הייתה שם אפילו. לא, היא פגשה אותנו למטה. יופי. ארז הגיע עם בובת מין. ארז הגיע למטה עם בובת מין. איזה קומה? כמובן. תגיד לי, רציתי לשאול אותך על חיקויים. הרי אתה חקיין הכי, עוד הרבה לפני הסטנדאפ, אחי, אתה עושה חיקויים. מי החיקויים שאתה הכי אוהב לעשות ואתה עושה? ארסים. יש לי את החיקוי שלי על ברקוביץ'. תעשה ברקוי, המניה. לא, ברקוביץ' יש לי רק... החיקוי של ברקוביץ' הוא לא ווקלי, הוא כאילו, אני מאוד אוהב את זה שהוא מאוד נחרץ כזה. יש לו כזה ביטחון עצמי. נכון. מכבי חיפה כרגע קבוצה הכי חלשה בישראל, הכי חלשה בישראל, זה גם לא נכון, אתה יודע. אני הייתי השחקן הכי טוב באירופה, הכי טוב באירופה הייתי יותר טובה. הוא כל כך עם ביטחון, אתה יודע, שלידו הכי מסי, נכון? אתה היית הכי טוב באירופה. יש לו קריזמה מטורפת. זה נכון ממש. אני השחקן הכי טוב שהיה בהיסטוריה, הכי טוב, הכי טוב. לא היה יותר טוב מני. נכון, באמת. טוב, הוא כנראה צודק, אם הוא עושה ככה. השחקן הכי טוב. ניתיקים. כן. וואי, ממש. אני נורא אוהב לחכות את דניאל חן. תעשה חיקוי של דניאל. פשוט אוהב, אני מחכה אותו סתם לפעמים באמצע היום, כי זה מכניס אותי למצב רוח טוב. חבר'ה, חבר'ה! דניאל, יש לו אווירה כזאת, חבר'ה, חבר'ה! לפעמים הוא עולה להופיע, אחי, הוא 5 דקות ראשונות לא עושה פאנץ', הוא כזה, חבר'ה, איזה כיף! חבר'ה, איזה חלטורה, חבר'ה! הופעה הכי גרועה בעולם, חבר'ה! עכשיו, כשאתה נכנס לאווירה כזאת עם עצמך, הקהל חייב להצטרף אליך, אתה מבין? חד משמעית. הוא עלה על איזה טריק, דניאל. אשכרה. כן. אז אני ממליץ לכולם, אם אתם במצב רוח לא טוב, פשוט 5 דקות בבית של חבר'ה, חבר'ה! יואו, אני באמת לראות את זה. חבר'ה, ואתה כאילו, זהו. נפתח לך. כן, נפתח, אתה במצב רוח טוב. יאללה, כוסומו, החובות, כוסומו.
מרקוס, אמרה, מהפכה. גדול. וואי, לגמרי. גדול, גדול. אני עכשיו במצב הולכת אותו אחרי החבר'ה הזה. ממש. כן, מראים לכולם פה. כן. יאללה. טוב, נראה לי אנחנו ככה גם נחתור לסיום, כי ליפל יש פה השכבות עוד רגע, נכון? אני מפיל את זה עליו, ראית? השכבות. השכבות. טקס השכבה, אחי. אתה גנו. אתה אבא? לא, איזה אבא, אחי. יס. אבא קריר. אבא קריר. רציתי לשאול אותך, אתה קשור לזה? לא. תקשיב, אני הלכתי, אני עשיתי עליך גוגל. אני יודע, אני יודע מזה, אני יודע מזה. אתה מכיר את זה, אתה לא מבין. אבא קריר? אבא קריר, נועה מונגר. אוקיי, אני חושב ויקיפדיה, לא היה לי מושג מה זה. קודם כל, לפני שראיתי את הסרטונים, זה בחור שמעלה סרטונים 20 שנה ביוטיוב מהבית שלו. כן, כן, אני מכיר את השם הזה מילדים. יש לי בן דוד, שתמיד אמר, אבא קריר. הוא עדיין עושה את זה. אתה יודע איזה בלגן זה עושה לי, אחי? מתקשרים לסוכן שלי. רוצים הופעה. אז הוא אומר להם, בטח, נועה מונגר, תכתבו ביוטיוב. הם כותבים נועה מונגר ביוטיוב, רואים איזה מישהו מול מחשב. מה קורה? אחי, בן אדם מוזר. למה זה קופץ? למה הוא רשם את השם שלך וזה... הוא קוראים לו נועה מונגר. תקשיב. זה השם שלו. לא מאמין לך. אבא קריר זה נועה מונגר? כן, קוראים לו נועה מונגר. ובוויקיפדיה התחיל... זה לא ידעתי. בוויקיפדיה... זה הוא פחות יתאים לנו. אנחנו חושבים שזה פחות יתאים לאירוע. וואו, אחי, אני בשוק. מה, לא, הסוכן שלי, לא אהבתם את הפאנצ'ים? לא היה שום פאנץ'. תקשיבו, אחי, מה שנגנבתי מזה, וכל כך קיוויתי שזה אתה, אבל לסוף לא, שבוויקיפדיה התחילו ממש ויכוח, דיון של שנים, אני אומר לכם, של אנשים שמשועממים, פשוט מאשרים ערכים בוויקיפדיה, והתחילו ויכוח, יענו, אם לאשר אותו, אם הוא ערך או לא ערך. והסתם אני ככה מצטט פה ממשהו אחד, זה מה מצחיק. שלום, אתמול יצרתי את הערך פעם נוספת, שהערך לגמרי אנציקלופדי ומותאם לוויקיפדיה. וכתוצאה מכך, דורית מחקה לי את הערך מהסיבה שהוא נמחק יותר מדי פעמים. מה פירוש השטויות האלו? אז מה אם הוא נמחק הרבה פעמים? זה אומר שצריך למחוק לתמיד? נועה מונגר הוא ידוען אינטרנט. למה שהציבור לא ידעו מי עומד מאחורי התוכנית? אבא קריר. אונגר הוא הבלוגר המוביל בישראל מבחינת ערוצו ביוטיוב. מה הבעיה בזה? סימן שאלה. אני לא מאמין לך. אני בהלם. אחי, הוא כוכב ילדים מטורף. כן, והוא עדיין עושה את זה. כן, אחי, אני אומר לך, כאילו, על השם הזה... לא, אחי, מאות אלפי צפיות. הם ילדים, אחי, וכל מיני, אבא קריר, אבא קריר. אחי, אחי. טוב, לפחות זה לא אתה. לא, זה לא אני. אנחנו יודעים את זה. יש הופעות בקרוב משהו באוגוסט? באוגוסט? אז הפודקאסט הזה יצא אחרי ה... אחרי הטובה. כנראה שיהיו את העריכים, אז אולי נכניס את זה בעריכה כזה, נשתול את זה ב... נשתול. נכניס את זה פנימה. נפרסם שם. תעקבו אחרי באינסטגרם, בפייסבוק, אני מפרסם שם הכל. בטרדס, בטרדס. בטרדס. בטרדס, פתחת. תעקבו אחרי. מה עם הטרדס? פתחתי, כן, אני נהיה יותר אחי. כולם כזה, אף אחד לא אומר, פתחתי, איזה כיף לי, פתחתי. פתחתי, לא יודע. טרדס, פתחתי, טרדס. כל פעם פותחים לנו משהו חדש. לגמרי, יותר מדי. אבל לכו לעקוב, במיוחד בטיקטוק שלך, אתה ממש מצחיק שם, ונועה מונגר. תודה רבה. אנחנו הופעה מהגיהנום, תמצאו אותנו בכל מקום כמובן, ובואו לפודקאסט לייב ב-21 לאוגוסט, בתרבות של סולידריות, בתדר, בתל אביב. לגמרי. גם מוזמן. לגמרי. יהיה מצחיק, יהיה כיף עם גון בן ארי, וקוברי שתגיש איתי, וליפל. אח שלי. איזה כיף שחזרת. הצלחנו לתאם. יש. הצלחנו לתאם. לפרק ראשון מאז, ארז, ואמיר ובן. נכון. שהיה לפני 200 שנה. נבוא יותר, נבוא יותר. אונגרס, איזה כיף שבאת, יא מלך. תודה, תודה שהזמנתם, תודה שהזמנתם. אוהב אותך. תודה לעמידן ולמכללת ג'אסט מיוזיק הנפלאים, שמערכים אותנו, והבית של הפודקאסט הזה. וזהו. יאללה, תן לנו חבר'ה לסיום. חבר'ה! היי! חבר'ה!